שלום, זה השידור הראשון של ערוץ החדשות אנימציה, שבו אנחנו מדברים על כל מה שחדש בקהילת האנימציה מהשבוע האחרון. נתחיל בזה שזאת תהיה הכתבה הראשונה שלנו, ודי קצרה. נתמקד בשלושה דברים. דבר ראשון, הטרנד הישן שהתחיל לפני שנה, שזה הסרטון הראשון שלי ביוטיוב בתור אנימטור. ראיתי בשבוע האחרון לא מעט יוצרים שעושים אותו. ראיתי כמה סרטונים שעוברים את 1,000 צפיות, אבל זה כבר לא כמו שהיה פעם. מה שכן, אני בטוח שהטרנד הזה ייקח שתי כיוונים. או ימשיך לכמה חודשים ואז כבר ימחק, או לא ימחק אבל כי הוא יהפוך ליותר קטן, או יהפוך לנישה, כאילו משהו שכל אנימטור מתחיל עושה אותו. גם לדעתי האנימטורים של בשנה האחרונה, נראה לי שכנראה המציאו להם כינוי כמו האנימטורים הראשונים, כאילו על שם הסרטון הראשון שלי או משהו כזה, או האנימטורים הסרטונים הראשונים או משהו כזה. זה בעיקרון הדבר הראשון. הדבר השני שראיתי זה שוק של טרנד חדש כזה. אני לא בטוח אם זה טרנד חדש או טרנד ישן. אני פשוט רק בחודש האחרון נכנסתי חזק לקהילת האנימציה, יש שיר ברקע ודמות וראש של בן אדם בדמות קטנה שמסתובבת ליד הראש. אני אראה פה קטע אנימציה שהכנתי של זה. ועוד משהו שקרה, הייתי אומר שאני מרגיש סדרות, יש הרבה יותר סדרות אינטרנטיות, כאילו הרבה יותר סדרות, וואי, למה שכחתי עם השם הזה דווקא עכשיו? סדרות אינדיות. ככה אני מרגיש בזמן האחרון, וזה באמת מעניין. וזה בעיקרון כל מה שקרה השבוע מבחינת אנימציה. לא בכל שבוע יש משהו גדול. קהילת האנימציה השבוע הזה הייתה דווקא די שקטה. מחוץ ההתחלה מחוץ משהו שנראה כמו התחלה של טרנד, והמשך של טרנד קודם.